שלום וברוכים הבאים למושבה. מכבי פתח תקווה מארחת את הפועל באר שבע במסגרת שמינית גמר גביע המדינה. הנה איתור מונרו עם ההגבהה, כדור טוב שלו, הפעם גורש תופס אוויר והכדור יוצא לקרן. זה הולך מעל המסגרת, ניסיון מעניין להתבלבל. צחי גיגי הוא שוער לגיטימי לחלוטין וראינו את זה העונה, ובואו נראה אותו עכשיו, בואו נראה אותו עכשיו סופג מטוני וואקמת, ה-1-0 של הפועל באר שבע, 13 דקות על השעון. הם לא צריכים הרבה כדי לכבוש, מסתבר. לא, זה פעם הראשונה במשחק, ב-13 דקות של המשחק, שבאר שבע הזיזה את הכדור. הכדור זז בין כמה שחקנים, ובסופו של דבר וואקמה מגיע כשחקן פנוי. ברגע שהם היו ביתרון של שני שחקנים על הקו, 2-2, הכדור מגיע של ביטון לכיוונו של בוזגלו. בוזגלו בישול נהדר. מונרוי ממהר, אבל מסבך שוב את החברים שלו, ובן סער יכול להניש. גיגי מכשיל אותו. זה צריך להיות פנדל. אני חושב שהיה שם מגע, אבל ריינשרייבר הולך לבן סער ואומר לו, חביבי, אני לא שורק על זה. אולי אפילו יוציא לו צהוב. מוציא לו צהוב על התחזות. פעם אחת הוא הלך על ביתה מהמצב הזה, הפעם הוא מקביע. ביטון מרחיק. עוד כדור עולה לרחבה, תומה פעם אחת, ו... הנה שער השוויון! איזה גול גדול של עומר דנינו! 1-1, מכבי פתח תקווה חוזרת עם שער לתפארת. כן, אנחנו דיברנו גם, כמובן הכל מתחיל במצב נייח, הכדור בסוף נופל, אבל איך שאתה לא מסתכל על זה, גם בשמירה, גם בכל מה שקשור בתוך הרחבה, באר שבע מזייפת וכאן היא נהנשת. גול גדול, גול פשוט גדול, דנינו בלם, תראה איזה קור רוח. יש לנו פה משחק מהיר מרחבה לרחבה, אין נבדל כמובן, בן סער יכול לעשות 2-1, עושה את זה! איזה משחק נהדר יש לנו כאן! התקפה רודפת התקפה, ובן סער מכניע את גיגי, מה קורה פה להגנות? תראה, גולדנברג, חגי גולדנברג לא נופל ומחזיק את הפנים שלו סתם, הוא היה, אני לא מבין איפה הוא היה ומה היה, אולי הייתה לו איזה פציעה, הוא היה בצד, וכשהוא נכנס למשחק, הוא... בן שמעון עוד הספיק לאמן את בחר בקריית שמונה, והנה עכשיו בוזגלו עם עוד הגבהה! הצלה גדולה של גיגי מהנגיחה של סער, זה עדיין לא נגמר! הבעיטה הזאת של וואקמה הולכת החוצה, איזה אינסטינקט אדיר של השוער, צחי גיגי, שימו לב לה... ולתוך הרחבה. בוא נראה את אלו באחד על אחד מול בוזגלו. מקביע טוב, מונונגה נוגח מעל המסגרת, אבל ניסיון לא רע בכלל. במקומו של בן ביטון. הנה רדי עם כדור טוב לבן סער, שבנגיעה אחת מבזבז כאן הזדמנות שהייתה יכולה לגמור. באר שבע עכשיו יכולה לכבוש, ובן סער לא מייצר שם עוצמה בביתה. עדיין לא נגמר. יעקובוביץ', יש לו ביתה טובה. הנה הוא עושה את זה, אבל זה הולך מעל המסגרת. משם צריך לבעוט. אמנם זה גבוה, אבל משם צריך לבעוט. בטח שחקן כמו יעקובוביץ' ובאופן נואש לשער, ועכשיו הם יכולים גם לעוף הבית הסופית אם בן סער יעשה את זה. איזו החטאה רשלנית של סער. אני לא חושב שזה רשלני, אני חושב שזה... לקליבת. באר שבע עם שחקן פחות. קניוק. כדור טוב. הנגיחה הולכת לידיים של גורש. וואקמה. מול דו סנטוס. פותח מברים. עדיין טוני וואקמה. מה יעשה וואקמה? תראה מה הוא עושה! איזה מהלך מבריק של טוני וואקמה. צחי גיגי עודף לקרן. וואו. הוא ממש ביקש את הכדור אליו. האם מונרוי ישמע לשוער שלו? זה כמעט הולך פנימה. זה כמעט הולך פנימה. מהלך אחרון בהחלט כאן בשמינית הגמר. מכבי פתח תקווה עכשיו מאמרת על כל הקופה. האם היא תעשה את זה ותשלח אותנו ל-30 דקות נוספות? לא יקרה. מסתיים לו המשחק. הפועל באר שבע מנצחת 2-1. הבחורים של ברק בחר ברבע הגמר. אולי בדרך לעלייה נוספת. עד הסוף.